קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע. מעניין ממי הוא נשלח. קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע. מעניין ממי הוא נשלח. קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע. מעניין ממי הוא נשלח. קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע. מעניין ממי הוא נשלח. קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע. מעניין ממי הוא נשלח. קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע. מעניין ממי הוא נשלח. קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע. מעניין ממי הוא נשלח. קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע. מעניין ממי הוא נשלח. קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע. מעניין ממי הוא נשלח. קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע. מעניין ממי הוא נשלח. קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע. מעניין ממי הוא נשלח. קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע. מעניין ממי הוא נשלח. קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע. מעניין ממי הוא נשלח. קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע. מעניין ממי הוא נשלח. קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע. מעניין ממי הוא נשלח. קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע. מעניין ממי הוא נשלח. קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע. מעניין ממי הוא נשלח. קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע. מעניין ממי הוא נשלח. קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע, קיבלנו מכתב הרגע. מעניין ממי הוא נשלח.